טוב, המנורה מסמלת את החוכמה של התורה. הגמרא בבא בתרא אומרת, הרוצה להחכים ידרים, הרוצה להעשיר הצפין. אומר שלמה המלך במשלי, נר השם נשמת אדם. השלבת של הנר היא לא נשארת במקום אחד, היא תמיד מרצדת, מקפצת. אומר ככה האדם שהוא עובר הרבה הרבה, כל אחד האיסורים, עובר בחיים שלו כמה איסורים, אז גם כן האדם בחיים עובר הרבה קפיצות, עובר הרבה נדנודים בחיים. אומר נר השם נשמת אדם, אומר הנשמה של האדם, האדם בעולם הזה זה כמו הנר, אומר לא צריך להיבהל, זה המצב הטבעי. אומר אדם סופר, אדם סופר היה איזה תלמיד אחד שהיה מדליק לו כל שנה, היה מדליק לו בכניסה שם, היה מדליק לו נר לעילוי נשמתו. שנה אחת הוא לא הדליק לו נר לעילוי נשמתו, ואז הוא בא אליו אחלה, הוא אמר לו, מה שכחת שהיום זה היורצייט שלי. הרב מירוז'ין, רבי ישראל מירוז'ין, אומר שאם אדם יש לו עיניים לראות, אז כשמדליקים נר לעילוי נשמת איזה מישהו, אפשר לראות את הנשמה שלו מעל הנר. אבל זה עצר צדיקים שאירו. זאת אומרת, הנשמה של האדם מרמוזה בעצם, נר השם נשמת אדם, זה בעצם רמוז לנרות. היה לפני 400 שנה, היה תלמיד חכם גדול, בכדור רבי יוסף שמואל הירש. הרב הזה, הוא היה רב קהילה, היה בקי בשס, פוסקים, הוא חיבר ספר גם, הגאות למפרשים, והחידה מעיד עליו שהוא סיים את השס 42 פעם. אומר אותו צדיק, רב זה, רב שמואל הירש הזה, הוא היה יושב כל יום, היה מוסר שיעור בהלכה, שיעור בגמרא, היה יושב, היה לו תלמידים, היה מרביץ תורה. וכשהוא נפטר למצבה שלו כתבו תוארים שלא כותבים על כל אחד. ואותו צדיק הזה יום אחד נפטר, הקהילה הייתה כולה בהלם, ככה הסתלק, הרב שלהם הוא היה מנחה אותם, מקול, כל הברביץ תורה שם. אומר התלמידים הלכו, כל העיר הלכו ללוות אותו, טוב, קברו אותו, חזרו התלמידים עכשיו שבורים, רצוצים, לאיפה? לבית מדרש. הולכים לבית מדרש, בית מדרש ריק, נכנסים, מי רואים בפנים? רואים בראש השולחן, את הרב שעכשיו הם קברו. הם עמדו, הם לא ידעו, אמרו שמה, קברנו מישהו אחר? מה, אנחנו לא רואים טוב? לא, איך יכול להיות? עכשיו קברנו אותו, איך יכול להיות הוא יושב בראש השולחן? ואז הם עמדו, התחילו לרעוד, התחילו להתקרב, אמר להם, תלמידי היקרים, אל תפחדו, תתקרבו. טוב, התקרבו אליו, אמר להם, אני באתי במיוחד בשבילכם מעולם האמת. עכשיו נכון קברתם אותי, עכשיו באתי במיוחד בשבילכם. אני חייב להגיד לכם משהו ולחזור למקומי. הוא סיפר שהוא נפטר, הוא הגיע לבית דין של מעלה. הגיע לבית דין של מעלה, הרביץ הרבה תורה, גמרא, ואז הראו לו את המקום שלו בגן עדן. המקום שלו בגן עדן הושיבו אותו ליד השלה הקדוש. הוא אומר, הייתה לו שמחה עצומה. השלה הקדוש היה רב של קרקה, של פרנקפורט, סליחה, הוא היה לפני 70 שנה רב שם, והוא היה רב של, גם כן של פרנקפורט, והוא שמו אותו לידו. אומר, הייתה לו שמחה עצומה, רצו להכניס אותו למקום שלו, ואז פתאום השלה הקדוש מגיע, הנשמה של השלה הקדוש, ואומרת, מה פתאום, אני לא מוכן לשוי לידי, במחיצתי בגן עדן. הוא אומר, למה, מה קרה? הצדיק כזה גדול, למה לא יהיה במחיצתך? אמרה, הוא לא לימד מוסר. הוא אמר, אני חיברתי לספר השלה הקדוש, כל הספר השלה הקדוש זה ספר מוסר לקרב את עם ישראל אביהם שבשמיים. וזה רבי יוסף הירש, הוא לא לימד מוסר, הוא לא לימד את התלמידים שלו מוסר, רק נכון ההלכה גמרא חשוב מאוד, אבל מוסר הוא לא למד. הוא אמר, בגלל שבשמיים כל כך מחשיבים את הלימוד של המוסר, אתה מקרב אנשים לקדוש ברוך הוא, אז הוא לא יכול להיות במחיצתי. הוא אומר, היה בבית דין של מעלה, היה ככה, לא ידעו מה לעשות. טוב, דנים מה שאמר השלה הקדוש, ואמרו, טוב, השלה הקדוש צודק. הלימוד של המוסר זה דבר מאוד מאוד חשוב,
הוא לא לימד מוסר. אז הוא אמר, רגע, תנו לי לתקן, תנו לי אפשרות לתקן. הוא אמר, הוא לא רצה להפסיד את המקום שלו. אבל גם אמרו לו, המקום שלו כבר נמצא כאן, אמר לו, הצער גדול היה לו מזה. אמר, תנו לי לתקן את זה, תנו לי לרדת לעולם הזה, לפחות התלמידים שלי להגיד להם שהם ילמדו מוסר, מעכשיו הילך ילמדו מוסר, וזה יהיה הזכות שלי, ואז אני אהיה ליד השלה הקדוש. אמרו לו, בסדר. אז הוא אמר להם, תלמידי היקרים, אני באתי עכשיו מעולם האמת, בשביל להגיד לכם, תעשו בשביל נשמתי, ותלמדו מוסר. כל יום לפני הסדר שאתם לומדים, תלמדו מוסר. לפני שאתם מתחילים ללמוד, תשבו, תלמדו, פתחו, תלמדו מוסר. ואז אומר, יהיה לי נחת בשמיים. תלמידים שאומרו לו, הרב, מה השאלה? ודאי אנחנו מחליטים, מקבלים על עצמנו. אמר, אתם מקבלים עצמכם? אומר, מיד נעלם, נסתלק. אומר, זה בא להראות לך כמה מוסר חשוב. ויש כאלה חושבים שבסדר, מה זה מוסר? זה ביטול תורה בשבילו. אומר, חבל, בזמן הזה יכול ללמוד הלכות, יכול ללמוד דברים אחרים. אומר, זה טעות חמורה. הרב שנפטר עכשיו, הרב אדלשטיין, כן, הוא תמיד היה מדבר על חיזוק במוסר. הוא אמר, שאלו אותו פעם, למה אתה כל הזמן מדבר על מוסר? אמר, אם תדעו לכם, אני ראיתי בחיים, בדקתי בחיים שלי, אדם שלומד מוסר, זה דבר, זה עולם אחר לגמרי. אדם בלי מוסר לא יכול. איך הגרא אומר? הגרא אומר, אדם שלומד מוסר, לומד, זה יכול להיות שהתורה, אתה לא עובד על המידות שלך, התורה, מה היא עושה? היא מגדלת. אז אם אתה היית פעם, היה לך מידות מושחתות קצת, היא יכולה גם לגדל אותן. אתה חייב גם לעבוד על המידות שלך. הרב אלבז אומר, שואל, למה כתוב בהתחלה, דבר אל אהרון ואמרת אליו. זה הרי דבר, זה דיבור קשה. ואמירה, זה דיבור רך. אז למה גם דבר וגם ואמרת? אומר, לכאורה, מה תדבר? הדלקת הנרות, למה צריך דיבור קשה? הדלקת הנרות, תגיד, אמרת, אמור אל אהרון, למה דבר? אז הוא אומר, שבחוץ מהדלקה, שהיא צריכה לאמר בנחת ודאי, שון אמירה, יש עוד המרמז הנרות, הרי לנשמות ישראל. נר השם, נשמת אדם. אומר, פה זה דיבור קשה. מה הכוונה דיבור קשה? אומר, יש עבודה להרים את הנשמו של ישראל, וזה לא קל. הוא מספר על עצמו, כשהוא היה אברך צעיר. ויום אחד ניגש אליו איזה בחור אחד, הוא היה שומע את השיעורים של מרן הרב עובדיה, ואמר לו, הרב, אני רוצה לפתוח שיעור בית כנסת. אני גר באיזה שכונה בירושלים, רוצה לפתוח שיעור בית כנסת. אמר לו, הרב, תראה, אני לא יכול, אני אברך צעיר שרוצה ללמוד תורה, לשבת, להשקיע את הזמן שלי בלימוד תורה. להגיע מהישיבה שלי לשכונה שלך, באוטובוסים, זה שעה הלוך, שעה חזור, חצי שעה בשביל שיעור. אמר לו, תשמע, זה הרבה זמן בשביל, לאבד הרבה זמן, שעתיים בשביל למסור חצי שעה זמן, חזמי זה השיעור, הוא דחה אותו. טוב, הוא אומר, אחרי יום אחד, מרן הרב עובדיה מסר שיעור, ואחרי השיעור, הוא קורא לרב אלבז, אומר לו, הרב, בוא, תצטרף איתי באוטו לבית. אומר, עליתי איתו לבית, עליתי עם הרב אלבז, עם מרן הרב עובדיה, עליתי איתו לזה, אז אומר לו בדרך, אומר לו, רבי ראובן, אמר לו, מה שמעתי? שאתה לא רוצה למסור שיעור תורה? ביקשו ממך ואתה רוצה למסור שיעור תורה? אז אומר לו, זה לא שאני לא רוצה למסור שיעור תורה. אמרו, תשמע, אני רוצה להשקיע, לשבת על התורה, ללמוד. אני לא יכול עכשיו ללכת שעה בשביל לימוד תורה, שעה בחזור, בשביל חצי שעה. מה, אני צעיר, רוצה להשקיע את הזמן שלי בלימוד תורה. אמר לו, תגיד לי, מה אתה חושב? אתה יודע, אני הולך למסור שיעור לבעלי בתים. מה, מספר להם כל מיני סיפורים, כל מיני משלים, כל מיני זה, לקרב אותם. אמר, תגיד, אתה יודע מה זה שעה וחצי בשבילי? אמר, אני יכול לכתוב כמה תשובות בשעה וחצי האלה? ואני לא אומר, טוב, אני יכול ללמוד וטוב, מה אני אעשה להם? אי אפשר להתעלם. אמר לו, מה אתה רוצה? אתה תאכל בשר והם יאכלו חצץ? לא ילמדו? אומר, הם לא יודעים אפילו הלכה. לא יודעים כלום. מי ידאג להם? תצא ותלמד אותם. הוא אמר, טוב, הרב אמר, נגמר הסיפור. אומר, הוא נסע, היה נוסע, שעה הלוך, שעה חזור, חצי שעה, שיעור תורה. אומר, הגעתי פעם ראשונה, היו ארבעה אנשים. אומר, זה בהתחלה קצת מצער, אתה נוסע עכשיו, שעתיים אתה מבטל זמן, רק באוטובוסים, ארבעה אנשים. אומר, אבל, טוב. אומר, אחרי שבועיים, שלושה, התחילו לבוא עוד קצת. אומר, אחרי חודש, היו 40 איש כבר. אומר, התחילו להביא את הילדים שלהם, התחילו לבוא.
היו איזה 40 איש בשיעור. אומר, השיעור הזה לאט לאט התפתח, אנשים התחילו לבוא, אומר, היום הבנים, הנכדים שלהם, כולם תלמידי חכמים. תלמידי חכמים, ראשי כוללים, מורי הוראות, הכל. אומר, אני היום, כמה אני מעריך מה שאמר לי מרן הרב עובדיה. אומר, בהתחלה אתה מתחיל. אומר, זה קשה, אתה צריך לוותר על הרבה. במקום עכשיו לשבת ללמוד, אתה מוותר מעצמך על הרבה. זה לא פשוט. אבל אם אתה מסתכל על העתיד הרחוק, אומר, נכון שזה קשה, אבל אומר, היום שאתה רואה את זה, זה שמחה עצומה. אומר, עוד דבר, מה זה בעלותך את הנרות? אומר, אדם כדי לעלות בעבודת השם, הוא לא יכול בלי תורה. אמרנו, התורה היא מעדנת את האדם, תקנת את המידות שלו. היה איזה מקרה שנפטר איזה יהודי אחד, ואז הדודה בא, הילדים ישבו שבעה, הדודה בא, אמרה להם, תראו, אני חייבת להגיד לכם משהו, יש לי סוד. מה הסוד? היא אומרת להם, אני ואבא שלכם, היה לנו הרבה מטילי זהב ביחד, והכבנו אותם, אבא שלכם יחביא אותם, שותפים, 50-50, החביא אותם בחלון, בחדר שינה שלו, בפנים, בתוך הכיס, יש שם כיס בפנים, תכניסו את זה בפנים, אתם תראו שם מטילי זהב. טוב, הבן הגדול, אחרי השבעה, הלך לשם, לחדר, מכניס את היד בפנים, רואה, דודה צדקה, מוציא מטיל זהב אחד, מכניס את היד, מוציא עוד אחד. קיצור, היה שם איזה כמות של מטילי זהב, סכום רציני ביותר. אז הם הלכו לרב, אמרו לו, טוב, אנחנו חייבים לתת לחצי או לא חייבים לתת לחצי עכשיו? אולי האבא סיפר לה רק שיש לה, אולי לא בבית שותפה. איך אפשר לדעת? יכול להיות שאבא שלי סיפר לה, והיא עכשיו באה ורק סיפרה לנו, רוצה חצי. אז הדיינים, אומר, ישבו על הזה, אמרו, תראה, אתה לא חייב לתת לה, כן, יכול להיות שבאמת צריכה להוכיח שזה שלה. אבל אם אתם מאמינים לה, היא נראית לכם, היא לא אחת שרמה, אתם מכירים את דודה שלכם, אז אתם תתנו לה חצי, אתם יכולים לתת לה חצי. אין לכם חיוב, אבל היתומים הקטנים היא לא יכולה לקחת מהם. לא לוקחים מנכסי היתומים, עד שיגדילו, עד שיהיו בגיל 13, אז היא תדון איתם. טוב, הם באמת הביאו לה חצי, כל האחים הגדולים הביאו לה חצי, היתומים הגיעו לגיל 13, גם הם נתנו לה חצי. אמרו, אנחנו לא רוצים שום דבר, זה חצי שלכם. מאיך זה מגיע? מאיך זה מגיע? אומר, אדם שלומד תורה, המידות שלו מתעדנות. הוא אומר, עוד מקרה, אומר שהייתה איזו משפחה, אבא נפטר, והשאיר בן בכור, שתי בנות ובן צעיר. והוא השאיר דירה. והתחילו עכשיו, מה עושים? קובי, יש דירה ויש ארבעה אנשים, מה עושים? מלחמת העולם השלישית. אז הם, הבן הגדול, שתי הבנות אמרו, קודם כל, בנות לא יורשות, אנחנו לא רוצות החלק שלנו, בנות לא יורשות, האח הגדול ייקח פי שניים, האח הקטן, הבכור פי שניים, האח הקטן ייקח חלק אחד, אנחנו לא בתמונה. האח הגדול אמר, מה פתאום? אני, ברוך השם, הילדים שלי כולם נשואים, יש לי בית שלי, אני לא צריך דירה. תתחלקו אתם, אני לא צריך שום דבר. האח הקטן אמר, מה אני קשור? אני, כשקניתי את הדירה, האבא ואמא קנו את הדירה, אני לא עזרתי, אתם היחידים שעזרתם, אני הייתי בישיבה בכלל. אתה אחי הגדול, אתם אחיו, נתתם כסף, עזרתם. אני בכלל לא צד, אני לא רוצה לקחת את הדירה. אין לי שום חלק בה. טוב. קוראים, בגלל זה מספרים על זה. כל אלה שעושים בלגן לא מספרים עליהם. בקיצור, הוא אומר, הם הלכו, מה עושים עכשיו? אומר, הדירה עמדה 15 שנה ככה. אף אחד לא רוצה לקחת. כל אחד אומר, זה לא שלי, תקחו אתם. אומר, עד שיום אחד, הכתובת אחרי זה אתם מביא לכם. עד שיום אחד, אחד הדיינים שם, אומר, הגיע שם לאיזה הסדר עם כולם, סידר את העניינים. אז אומר לילדים שלו, אמר להם, תדעו לכם, אם אתם רוצים להריב על הירושה, אחרי 120 שנה שלי, תריבו כמו המשפחה הזאת. לא תריבו, כל אחד ייקח מהשני ולא ידבר איתו, אלא כל אחד יוותר לשני. אומר, זה דבר שהוא באמת לא מצוי. בדרך כלל מגיע הכסף, אנשים לא זוכרים מאבא, מאמא, לא זוכרים כלום. לא מעניין אותם, לא אחים, לא משפחה, שום דבר. אמר להם, אתם רואים? ככה, אהבת חינם כזאת, זה אני רוצה. אומר, איך זה מגיע? זה מגיע אדם שיש לו מידות טוב. לא מסתכל רק על הכסף. מה, לא חבל עכשיו? להרוס את כל המשפחה? אומר, כל אחד אומר, מה זה קשור? אני בכלל בת לא יורשת. הוא אומר, אני הקטן בכלל, מה אני קשור? לא הוספתי כלום. הוא אומר, יש לי דירה, מה אני צריך? כן? אבל מה זה מגיע? זה מגיע מהאדם שלומד תורה, מידות שלו מתעדנות. יש לו מידות טובות. כתוב שהעם לא נשא דאסף מרים. השואל בקורבן העני
אומר, מה זה העם לא נסע? העם לא נסעו, מה זה לא נסע? העם, נדבר על העם, לא נסעו, לשון רבים, מה זה לא נסע? הוא אומר, לראות את הצדקות של עם ישראל, שמשה רבנו אמר מחכים למרים, אפילו אחד לא אמר חצי מילה. אפילו אחד לא דיבר. לכן אמר בשון יחיד, והעם לא נסע. אפילו אחד לא אמר, תראה, מה, בשביל בגלל שמרים עכשיו, זה צריכים לחכות כולם עכשיו שבוע שלם, אף אחד לא דיבר חצי מילה. למה? הייתה להם אמונת חכמים. משה רבנו אמר, נגמר הסיפור. לא עושים חשבונות. היה הרב, אחד הגיע לרב בן ציון אבא שאול. היו לו חובות של 60,000 דולר, והיה צריך גם לפרנס המשפחה. אז הוא ניסה בתחילה להחזיר חובות, ניסה, אבל לא הצליח. אז הוא ניגש לרב בן ציון אבא שאול, אמר לו, הרב, מה אני עושה? אמר לו, תראה, יש לך דירה בירושלים, בשכונת נווה יעקב. מה הבעיה? תמכור את הדירה ב-100,000 דולר, 60,000 דולר תחזיר חובות, 40,000 דולר תקנה דירה בבית שמש. אומר, אז בית שמש היה זול, לא כמו היום, רק בהתחלה השכונה ישנה, היה זול שם. אמר, תקנה ב-40,000 דולר. טוב, הוא אומר, חזר הביתה, אשתו אומרת לנו, מה אמר לך הרב? אמר, הרב אמר למכור את הדירה ב-100, 60,000 דולר נחזיר חובות, 40 בבית שמש. אמר לו, חבר הזמן, איך תמכור את הדירה ב-100,000 דולר אם הדירה עולה 60 רק? נווה יעקב, מחיר של דירה, 60,000. אמר, תגידי לי, מה, אני התייעצתי עם מתווך? אני הלכתי לרב, הרב אמר לי ב-100, אני אפרסם ב-100. אני לא התייעצתי עם מתווכים, מה מחיר השוק. אני לא יודע, הרב אמר, במקום ב-100, אני אפרסם ב-100. אמר, תגיד, צחקו עליך. מה, אתה כמעט פי שתיים. מי יקנה לך דירה של 60 ב-100,000 דולר? מה יש לך אתה? אמר לה, תקשיבי, אני לא יודע מה, לא אין לי חשבונות. אני הולך לרב, הרב אמר לי, אני עושה. אמר לו, טוב, שיהיה בהצלחה, נדליק לך נרות גם. שם שלט למחירה, מאחר כמה ימים, יש לו איזה שכנה בוחרית. היא אומרת לו, שמעתי שפרסמת את הדירה למכירה. אמר לה, כן. כמה אתה רוצה? אמר לה, 105. הוא אמר, למה? תמיד אנשים אוהבים שאתה מוריד להם. אין, אומר, לא משנה. אתה רוצה למכור משהו, המחיר שלו עולה 100, אתה רוצה 50, אתה תוריד משהו. מה משהו? המחיר שלו זה 100, אני רוצה חצי מחיר. לא, הרגשה טובה. אמר, טוב, שאלה אנשים יהיו מרוצים. אמר, פרסמת הדירה ב-105. אז היא אמרה לו, תקשיב, אחותי צריכה לבוא מבוחרה. והיא לא יכולה להתאקלם פה, היא לא יודעת בכלל עברית. היא רוצה לגור בבניין שלי. ואין לה 105, רק 100. אתה יכול לעשות את זה ב-100? אמר, טוב, נעשה לה ב-100. אומר, הגיע אליו מזוודה עם 100,000 דולר, לפני חוק המזומנים, הביאה לו מזומן, לקחה את הבית, אמר, ברוך השם, החזיר 60,000 חובות. אמר לי, אשתו, עכשיו אני הולך לבית שמש לחפש בית. אמר לו, טוב, נס בתוך נס. בית לא עולה 40,000. עולה יותר מ-40,000. מה בסדר, אבל אז בית שמש זה לא היה כמו... הוא אומר, אני עושה השתדלות, מה אכפת לי? הרב אמר, כן, אומר, הולך לבית שמש, הגיע לשם, באוטובוס, הוא נראה ליד מישהו לידו שם, תחיל לדבר איתו. אמר, תגיד לי, איפה יש פה מתווכים? אני יכול לפנות למתווכים, באיזה מקום, איפה לרדת? הוא לא בית שמש, לא עובד בית שמש. אז הוא אומר לו, למה, מה אתה צריך? עובד? מה אתה צריך? אז הוא אמר לו, אני מחפש דירה. אמר לו, תראה, יש לי שכן רוצה למכור. זה דירה, שתי חדרים הייתה, אבל עכשיו היא 5 חדרים. כן, אם אתה אדם הולך בית שמש, אז אתה מבין מה מדובר. יש שם את, יש את הבניין המקורי, ועושים לו תמה לבד. עושים לו מסביב, עושים לו תמה. ואחרי זה מאשרים את זה. כן, כמו עצה בכפרים הערבים יש שם, ככה הם עושים. הם בונים ואחרי זה. אז היה לו, אמר לו, זה דירת קרקע, 2 חדרים, בטאבו 2, אבל היא 5 חדרים. אמר לו, טוב, ירד למטה. נסתכל על הדירה, אמר, בסדר, מה אכפת דירה, רשום 2? דירה גדולה, מתאים לו. עוד עם גינה גם, גינה של העירייה גם. כמה אתה רוצה על הבית? אמר לו, 45. אמר לו, תשמע, יש לי 40,000 רק. אמר לו, בסדר, 40,000 תיקח, מה זה משנה, גם ככה זה 2 חדרים. כן, אמר, סגר את העסקה, הוא בא לאשתו, אמר לו, את רואה? אמר, כשהרב אמר, לא שואלים שאלות. אם אתה שואל שאלות, אתה לא מאמין, לא יקרה כלום. אבל כשיש לך אמונה חזקה, מעם לא נסע על מעל משה, למה? משה רבנו, זהו, אמר הרב, נגמר הסיפור. אין שאלות. לא שואלים שאלות. היה הרב יצחק גינזבורג, קראו לו. הוא היה שוחט. היה מומחה, שוחט בודק, מומחה. הוא התאלמן, והיה אלמן איזה 30 שנה, היה בגיל 50 כמעט. והציעו לו שידוך, הציעו יותר נכון איזה בחורה בגיל 17, שידוך את השוחט.
אז היא פחדה, ממה, הוא בגיל 50 כמעט, אני 17. זה לא פשוט. זה הפרש. אז היא הלכה לרבי יעקב מרזמין. אמר לו, הרב, תראה, לוחצים אותי ומציעים לי את השידוך. אני מפחדת מה... גם הגיל וגם הפרנסה, זה לא עכשיו שוחט. כמה מרוויח שוחט? אומר אצלהם, הוא היה שוחט של הכפר, היו מביאים לו שני אווזים בשנה לשחוט. אין, אומר, היו עניים. אומר, פעם בעוד איזה מישהו מביא לו איזה תרנגולת, איזה אווז, אבל אין, כמעט אין לו, הוא לא מביא כלום. אז הוא אמר להרב, תשמעי, תתחתני איתו, ואני אברך אתכם שגם יהיה לכם ילדים, וגם יהיה לכם פרנסה בשפע. טוב, אומר, ברוך השם, ילדים התחילו, והפרנסה לא כל כך הלך. אז הוא אמר, תראה, אולי אני אעבור לאיזה, לעיר הגדולה. אין, כמה אתה יכול לאיזה, אין פה עבודה בכפר, אין הרבה אנשים, עניים גם. אז הוא הלך לה, עוד פעם לרבי יעקב מרזין, אמר לו הרב, מה הרב אומר, אולי אני אבוא לעיר הגדולה, נלך לוורשה, משהו נשחט שם, שם יש יותר כסף. אמר לו, לא, אל תלך אף מקום, הם יגיעו עד אליך. איך יגיעו עד אליי? אדם גר בעיר, יבוא עם תרנגולת לכפר. הוא אמר, אני לא שואל שאלות. מה שהרב אמר, אנחנו עושים בלי שאלות. מה הוא חזר, המשיך לעבוד, אמר, פתאום הוא רואה יום אחד, מחכים לו בבוקר, מלא אנשים עם אווזים, תרנגולים ותרנגולות, עושים משחות. אז אמר להם, מה קרה? מה... אין לכם שוחט בעיר? הוא אמר לו, אומר, ראש העיר קם בבוקר, חלם איזה חלום, מהיום כל אווז ועוף ששוחטים, 5 שקל מס למדינה. כל אחד ששוחט, יש בתי מטבחיים, אתה משלם על כל אחד 5 שקלים. הוא אמר, אז מה היה, אנחנו פריירים? יש פה כפר לא רחוק. פה לא חל עליהם הגזרות של ראש העיר שם. אז היו באים כולם אליו. אז הוא אומר, אתה רואה, מה אתה רואה? הוא אומר, דבר שהוא הפך הטבע בכלל. אחרי זה, הוא מינו, רצו למנות אותו לרב של עיר גדולה, שוחט של עיר גדולה. ואז באמת הוא שאל את רבי יעקב מרזמין, אמר עכשיו אתה תעבור. הוא המליץ עליו, ואז באמת הוא זכה גם לראש השוחטים, הוא נהיה שם, גם הרוויח יפה והסתדר כל החיים שלו. אבל אמר, זה כוח, אתה רואה שאדם ששומע דברי חכמים, לא שואל שאלות. גם דברים שלא הגיוניים, לא מבין, איך זה יהיה, מה יהיה, איך זה, הפך הטבע, מי יבוא לך מהעיר לכפר? אמר, שאם אתה יש לך אמונת חכמים, יגיע. יש לקדוש ברוך הרבה דרכים. היה יהודי אחד, הייתה לו חנות של, היה לו מפעל של נרות. היה לו רבי יצחק שלובסקי, היה לו חנות של נרות. מפעל של נרות. יום אחד, התלקח לו כל המפעל. עכשיו, מה זה התלקח? יש שם הכל שם בחומר בעירה. יש לך שם חלב, ושם את הנרות שם. הכל שם דליק, כותנה, הכל נדלק מהר שם. לא נשאר לו מפעל הזה כלום. עכשיו, הוא לא יודע מה לעשות, מה עושים עכשיו? להקים את המפעל מההתחלה, אין כסף. ולא רק אין כסף, הוא אומר גם הרווח הוא אפסי, יש הרבה בלי. אתה לוקח את החלב, מתיח אותו, יש מלא בלי, נשאר לך קצת שומן מחלב וזוקק, שומן מזוקק. אז הוא הלך לרבי שמואל מסלונים. אז הוא סיפר לו, שישרף לו כל העסק. ומה אני עושה עכשיו? אמר לו, מה הבעיה? למה אתה לא פותח עוד פעם? אמר לו, איך אני אפתח עוד פעם? אמר לו, זה לקנות את המכונות והכל, והרווחים הם קטנים. ואז אתה יכול להגיע לאיזה מחזור נורמלי, זה ייקח הרבה זמן. אין לי את האפשרות. אמר, תספר לי, איך זה הולך, איך התהליך? אמר, תראה, אני קונה את החלב הזה, את השומן הזה, מתיח אותו, מזקק אותו, אומר, הרוב יוצא פסולת, יש מעט מאוד שיוצא מזוקק, ויש הרבה בלי. אמר לו, נו, אמר לו, אני אספר לך סיפור. אמר לו, אבא שלי, האדמו"ר הראשון מסלונים, הגיע אליו יום אחד, היה איזה יהודי אחד שם, הוא היה... מזכיר מהאציל שם, כמו פריץ כזה, שהוא היה מזכיר ממנו את הרפת ואת המחלבה. עכשיו מה, ברוך השם, הוא היה עובד יפה. יש לו חלב, עושה גבינות, עושה חמאה, מה שצריך, מרוויח יפה שם. כל פעם היה משלם בזמן, משלם לשנה שלמה. ויום אחד, לא עבד כל כך יפה, לא הרוויח כסף אותה שנה, אין כסף לשלם. אז הוא ניגש אליו, אמר לו, תשמע, אין לי כסף לשלם, תדחה לי את זה בכמה חודשים. אמר לו, כנראה אתה לא יודע איך זה הולך אצלי. אמר לו, כל מה שאתה משלם, הכל בסדר. אתה לא משלם, יש לך חודש. אני עוד, אתה יודע, אני עוד בא איתך לפנים משורת הדין, אני אתן לך עוד חודש. אבל אחרי חודש, אני תופס אותך, זורק אותך במקום, מזכיר את זה למישהו אחר. אין דבר כזה לא לשלם. קודם כל הכסף. אמר, הוא לא יודע מה לעשות, אז הוא בא לרבי מסלונים. אז אמר לו, רב, מה אני אעשה? אני קונה חציר יקר. אני קונה הרבה דברים, כל האוכל, כל הזה, הכל יקר. המכונות. ויוצא חלב, מהחלב הזה אני לוקח את הגבינה, לוקח את החמאה,
נשאר מי חלב, הרבה הולך לפח. אז אמר לו רבי מסלונים, למה? מי אמר שצריך להיות ככה? למה שלא יהיה הרבה חלב, הרבה חמאה והרבה שמנת והרבה גבינה וקצת חלב? אמר לו הרב, ככה זה הטבע. אמר לו, מה זה טבע? מה? זה הקדוש ברוך הוא מחליט איך יהיה. אמר לו, אני מברך אותך שמהיום יהיה לך קצת פסולת והכל יהיה לך חמאה ושמנת והכל כמו שצריך. וככה לך כסף להחזיר, תרוויח בלי הרבה בלי. אמר, הוא הלך בחזרה, התחיל לעבוד, הוא אמר, פלא פלאות. הוא מתחיל לקחת, אומר, מתחיל לראות את החמאה והכל, בקושי שאלו איזה קצת פסולת חלב. אמר לו, תשמע, תן לי עוד כמה ימים, אני מרגיל לך את הכסף, הסתדר איתו. אז אמר לו הרב שמואל מסלונים, אמר לו, גם אותך אני מברך מה שסבא שאבא שלי בירך. שיהיה לך קצת פסולת מכל החלב הזה, ותיקח הרבה, שיהיה לך הרבה שומן לחלב לנרות. אמר לו, תקנה בינתיים מכונה, תתחיל לעבוד, יהיה לך שפע. הוא אמר, ככה הוא עשה. ואיך שהוא עשה, מה שהרב אמר לו, אומר, התחיל לראות משהו מהפך הטבע. התחיל להרוויח, לראות כמה הוא מרוויח, המון. הרב אדלשטיין, הביאו ממנו כל מיני דברים שהוא אמר, אז שאלו אותו לגבי חינוך, איך צריך להתנהג עם ילדים שהם ככה סוטים מהדרך, עושים בלגן וזה. אז הוא אמר לו, תראה, ככה אנחנו למדנו. אומר, הילדים היום, זה רק, כולם אומרים את זה, רק חום ואהבה. אומר שפעם בא אחד לחזון איש. הגיע אחד לחזון איש, אמר לו, יש לו בן, הבן שלו מחלל שבת. עכשיו, הבן שלו בא, רוצה שהוא יקנה לו אוטו. אז הם, הוא ואשתו, אמרו אותו, לפחות אם נקנה לו אוטו, נעשה איתו תנאים. תנאים, שלא ייסע בשבת, שלא זה, שיעשה ככה, יניח תפילין, כל מיני תנאים. אז הוא בא לחזון איש. הוא סיפר לחזון איש, אמר לו, יש לו בן, והבן הזה רוצה עכשיו שהוא יקנה לו אוטו, והוא רוצה לעשות איתו תנאים. מה הרב אומר? אמר לו, תקנה לו בלי תנאים. אל תעשה איתו תנאים. תקנה לו אוטו בלי תנאים. הוא חזר מהחזון איש, בא הביתה, אשתו אמר לו, מה אמר לך הרב? אמר הרב, אמר, לקלוט לו בלי תנאים. אמר לו, לא הבנת את הרב. אין דבר כזה, מה בלי תנאים? תקנה לו אוטו בלי תנאים, אם הוא יישא איתו בשבת. אין, לא הבנת את הרב. אתה לא מרוכז, שתהיה בריא אתה. אמר לו, אין דבר כזה, בלי תנאים, אל תיתן לו. מה פתאום, תקנה לו אוטו, הוא יישא איתו בשבת, ויעשה זה, תעשה איתו תנאים. אומר הרב אדלשטיין, הוא עשה איתו תנאים, והבן שלו התרחק עוד יותר. למה? כי הוא לא שמע לחזון איש. אומר הרב, אמר לך, הוא יודע אותו טוב ממך. הוא יודע אותו טוב ממך בדיוק, מבין מנפש הילד. הוא אמר לך, תיתן לו חום ואהבה, תקנה לו בלי תנאים, תעשה מה שהרב אמר לך. מה אתה חושב, שאתה יותר חכם מהרב? מה אתה משנה מהרב? נגמר הסיפור. מה שהרב אמר לך? זה כבר עולם אחר לגמרי. היה אומר שהיה בבני ברק, בהתחלה, כמו שהיום, אלה לא עושים בלגן. היו באים לבני ברק בהתחלה, כשהקימו את בני ברק, זה לא חדש, הקיבוצניקים וכל אלה, השמאל כבר אז עושים בלגן. מהיו באים, היה משמרת השבת. משמרת השבת, החפץ חיים היה, העלה את זה, אמר שמי שעושה את זה, זה סגולה שיהיו לו בנים צדיקים. אז הם היו באים, מסתובבים, חנויות, לפתוח לסגור בזמן, שלא יהיה פתוח בשבת, כל מיני דברים ככה לחזק את שמירת שבת. ואז, אומר, יום אחד היה איזה יהודי אחד, בכניסת שבת, הלך לכניסה לעיר, ליד רחוב ירושלים שם, הגיע אוטובוס עם קיבוצניקים. אז הוא עמד, חסם אותם, שלא יכנסו לעיר בשבת. אומר, הם ירדו מהאוטובוס, קבוצה של קיבוצניקים, נתנו לו מכות, כמעט הרגו אותו שם. נתנו לו מכות, הוא היה צריך להתפנות לבית חולים. אז הוא לא יודע אם עכשיו מותר לו בשבת, עשו לו בשבת. הוא אמר, זה ליד הבית של החזון איש. אז הוא אמר, נשאל את החזון איש. הוא ניגש לבית של החזון איש, אמר לו הרב, מה הרב אומר? אז החזון איש מסתכל עליו, אמר לו, מה קרה? מה עשו לך? אמר לו, עמדתי שם בכניסה, ירדו איזה קבוצה של קיבוצניקים, וקיבלתי מכות. אמר לו החזון איש, תקשיב, אני מוכן לתת לך את כל העולם הבא שלי, כל העמל תורה שיש לי, ותחליף איתי עם המכות שקיבלת. בוא נעשה עכשיו החלפה. הוא שמע ככה, אמר לו, מה אתה רוצית לשאול? אמר לו, רציתי לשאול אם אני חוזר לבית חולים, אבל אני כבר לא רוצה לשאול. אני חוזר לצומת ירושלים. אמר, הוא חזר לצומת, רק מוצא שבת הוא הולך להתפנות לבית חולים. והרב אמר לך, תעשה את הדבר מסוים, אל תשאל שאלות. תאריך מה הרב אומר לך. אומר, כתוב במרים, מדוע לא יראיתם לדבר בעבדי משה? אז אומרים, מה בעצם, מה הייתה התביעה על מרים? אז החז"ל אומרים
אמרו לה, תראי, גם מה היא אמרה בעצם? גם האבות הקדושים, האלה הם נשים. גם הם דיברו עם הקדוש ברוך הוא. ולא פרשו מנשותיהם. אז למה משה, למה אתה פורש מאשתך? אז אומר רבי ירוחם ממיר, שמה הייתה הטעות? אומר רבי ירוחם ממיר, הטעות צריך לדעת שגדול הדור אומר משהו, גם אם אתה חכם גדול, גם אם אתה תלמיד חכם. גדול הדור אמר משהו, לא שואלים שאלות. מה הוא אמר? נגמר הסיפור, לא שואלים. אומר כמה זה חמור הפגיעה בתלמיד החכמים. הגמרא אומרת בשבת בקוף יוטט. אמר רב יהודה, לא חרבה ירושלים אלא בשביל שביזו בתלמידי חכמים. וכל המבזה תלמידי חכמים, אין רפואה למכתו. אומר הרב אליאש, הרב שטיינמן, אומר מה זה רפואה למכתו? אומר לפעמים אדם, יש לו איזה חולי. יש לו איזה כאבים. מה הוא מנסה לעשות? הוא לא מצליח, לא מתרפא. הוא הולך לרופא הזה, והולך לרופא הזה, ומנסה כאן, ומנסה כאן, לא מצליח, לא מבין. לא עוזר שום דבר. למה? אומר אדם שמבזה תלמידי חכמים, אין רפואה למכתו. שם מרחם, זה חולי שלא נגמר. היה בית הלוי, יום אחד, צריך להיות בביטוח לאומי כבר אתה, יום אחד אמר בית הלוי, כן. מה עשה עם מי? טוב שיתעורר אחרי... טוב שיתעורר אחרי... אז הוא אומר... הוא לא הקפיד עליו, זה לא שהוא הקפיד עליו. האנשים, מהצורה שזה נעשה. שאלה אם זה בגלל הלחם או בגלל הזה. אז אומר הבית הלוי, יום אחד הגיע אליו איזה קצב אחד. לא, אתה לא ידעתי שזה, אתה עומד בחדשות. הגיע אליו איזה קצב אחד, מבזק חצי. בית הלוי הגיע אליו איזה קצב אחד עם בהמה, שאלה בבהמה. הוא הסתכל על הבהמה, אמר לו זה טרף. הוא שמע טרף, התחיל לצעוק על הרב, וזות אותו. הרב לא ענה לו שום דבר. למחרת הוא שחט עוד בהמה אחרת, במקום זאת. שחט איזה שור. השור, לפני השחיטה ביוג, התחיל להשתולל, נגח אותו, הרג אותו. אמר רבית הלוי, היה לו כל כך צער, אמר, אולי עכשיו יהודי נפגע בגללי עכשיו. אז אמר לו הבן שלו, לא, אני שמעתי, אתה אמרת לו, מחו לך, מחו לך. כשהוא אמר לך, ביזר אותך, אתה אמרת לו, מחו לך. אז הוא ככה נרגע, שהוא עצמו מחה לו. זאת אומרת, אם הוא היה בא ובקש בחילה, אולי עוד היה עוזר לו משהו. גם לא תמיד זה עוזר, אבל עוד יכול להיות שכן. אומר החפץ חיים, יש יצר רע מיוחד. מה יצר רע אומר לאדם? אומר, תשמע, מה שכתוב לו זאת תלמיד חכם, זה לא תלמיד החכמים היום. זה בזמן הגמרא, בזמן... יש לך 200 שנה אחורה, היו בקיאים בשס, בפוסקים, בהפה, אבל היום לא. אומר החפץ חיים, זה עצת היצר. יפתח בדורו כי שמואל בדורו, כל דור, דור דור ודורשיו. אומר תלמיד חכם, מורה הוראה, יודע הלכות, פוסק הלכות, אתה צריך להיזהר, לא לעשות שום דבר, לא לדבר, אף יהודי, אבל כל שקט תלמיד חכם. היצר אומר, לא, זה היה פעם, למה? תדבר, תעשה בלגן. היה בעל אהבת חיים, חכם מנשה, כן, היה קודש קודשים, הוא היה צדיק נסתר. אז הוא, חכם מנחם מנשה, הוא היה אוסף כסף גם לכל מיני אנשים נזקקים. אז יום אחד הוא אסף לחסד קלה, ואחד מלאו ודבר צדיקים. הוא הגיע לזה עשיר אחד, אמר, תשמע, אני אוסף כסף לחסד קלה, מה אתה יכול לתת? הוא התחיל לצעוק על הרב, אמר לו, מי, מה אתה לוקח? אתה לוקח כסף בשבילך? אתה לא מתבייש, כאילו הכנסת קלה? התחיל לצעוק, מה היה נכד שלו? רצה להגיב. חכם נשאר לו, עזוב אותו, אל תענה לו, תעזוב, תן לו שיצעק. מחרת, הבן של העשיר הזה, הבן הבכור שלו, הרגיש לו טוב, המצב שהוא ידרדר, הוא הבין שזה למה זה קרה לו. הוא ניגש לרב, אמר לו, הרב, מבקש מחילה, אתמול צעקתי על הרב, והבן שלו עכשיו מצב פסוקן כבר. אמר לו, אני מחלתי לך כבר מההתחלה, אני לא מקפיד.
טוב, הוא הלך, הבן נפטר. נפטר לו הבן. אחרי שבוע, הבן השני. גם הוא חלה. חלה, ישר רץ לרב, אמר לו, הרב, הבן השני חולה, הרב, מבקש, ביקשתי מחילה כבר, מבקש מחילה. אמר לו, אמרתי לך כבר פעם ראשונה, אני מחלתי לך. אתה סתם בא אליי. נפטר גם הבן השני שלו. אשתו חלתה, אחרי כמה זמן. אומר, הוא רץ לרב, אמר לו, אתה בא אליי סתם, מחלתי לך מההתחלה. אמר לו, מה מחלת? שניים נפטרו. אז הוא הלך לכף החיים, רבי יעקב חיים סופר, הוא היה לומד שם, בית כנסת שושנים לדוד, הוא אמר, תבוא איתי לחכם מנשה, שימחל לי. הוא אמר, בא לכף החיים בית, הוא אמר לו, הרב, תמחל לו. אמר לו, אני מההתחלה מחלתי לו כבר. הוא אמר, הוא נכנס לבית כנסת, פתח את ההיכל, והתחיל לבקש, כי התפלל לקדוש ברוך הוא שימחל לו. הוא אמר, אחרי זה חצי שעה סגר את ההיכל, אמר לו, מחילה, אני מחלתי, משמיים לא מוכנים למחול. וגם אשתו נפטרה. אומר לפעמים, אומר אדם, פגיעה בתלמיד חכם, אתה לא יודע איזה נזק זה יכול להיות. מה תשמע, באדם אוסף כסף, אתה לא רוצה לתת, אל תיתן, תגיד לו, אין לי, לא יכול, לא רוצה לתת, כלום. מה אתה בא צועק על הרב? אומר, לכל דבר השם מרחם יש מחיר. זה נגזר משמיים, השם משמיים, תראה זה עונש. למה? אומר, למה? כי האדם הוא לא, לפעמים הוא לא עומד ב... הוא עצבני גם ככה, הוא לא אוהב חרדים, הוא לא אוהב אנשים שזה, פתאום הוא רואה מישהו, הכל עולה לו. אבל אתה יכול להפסיד את העולם הבא שלך, העולם הזה שלך גם. אומר הכף החיים, אני ראיתי הרבה הרבה אנשים עשירים שביזו תלמידי חכמים ונהיו עניים. אז יש אחד זה פוגע לו באושר, יש אחד השם, יש מאוד דברים אחרים. היה הרדבז. הרדבז היה הרב של צפת. הוא היה בתחל הרב של סלוצק, ואחרי זה הרב של צפת. שבוע שבר סיפרנו עליו. אז הוא היה קנאי מאוד להשם ותורתו. הרדבז... היו שם כמה גבאים, היה חמישה גבאים בבית כנסת שם, בקהילה שם, שהם עקפו את הרב. מה הם עשו? הם מינו דיין בלי לשאול את הרב. הם, הרב החליט לנו פה. הוא בשבת עלה לבימה, היה שם רב שלום אי שישוק, היה תלמיד של חפץ חיים, ורבי איסא זלמן, הם היו שניהם בטבע, הוא דפק על הטבע. הוא אמר, אני... ראיתי פה שהגבאים החליטו ככה לבזות אותי. ממנים דיין בלי לשאול את הרב, זה חידושים. מי אתה רוצה, מי, הגבאים ממנה דיין? מה אתה מביא עם דיין בכלל? הוא אמר, למה הם עושים את זה? אם הייתי יעקב דוד הנגר, לא רוצים ממני כלום. או יעקב דוד הסנדלר, לא רוצים ממני כלום. אלא מה הם רוצים ממני? בגלל שאני לומד תורה, אז הם באים עכשיו ככה להציק. אז אמר, ריבונו של עולם, אני לומד את התורה שלך, אתה תיפרע מהם. אמר, הוא הוריד את הראש, ואמר, החמישה האלה לא יסיימו שנתם. אומר רבי איסן זלמן, הוא היה שם, אמר, אולי, אמרתי לעצמי, אולי הרב קצת הגזים, הוא היה תקיף מדי. רציתי להגיד לו, אומר, הרב, אולי הרב לא ככה יקלל אותם, אולי הרב ככה יעביר את זה, ימחה להם. אומר, ראיתי רבי שלום מאי שישוק, הוא קם אליו, אמרתי, טוב, הוא רוצה לדבר איתו, שהוא ידבר איתו. אז אמר לו, רבנו, אם הם לא ימותו החמישה אלה בתוך השנה הזאת, יהיה חילול השם. הוא עמד עוד פעם, אמר, אומרים פה, שאם החמישה לא ימותו תוך שנה, יהיה חילול השם. אז הנה, אני אומר לכם, תוך חמישה חודשים ימותו, לא תוך שנה. הוא אומר, כל החמישה, תוך חמישה חודשים נפטרו. למה? אומר, זה פגיעה בגבות תלמידי חכמים. אומר, כשאדם פוגע בתלמיד חכם, אומר, צעדה, אתה מתעסק באש. היה הרב אונגר, רבי יצחק שלמה אונגר, הוא מספר שהאבא שלו בעל מחנה אברהם, הוא היה רב של עיר של קפואר. הוא היה שם בקהילה שלו 120 משפחות יהודיות, הם היו מסכנים, רחוקים. לא היו, לא היו שומרי שבת, לא זה, אבל בסדר. לא, מסכנים, היו תינוקות שנשבו. אבל היה איזה אחד, שהוא שנה ופירש. והוא היה מחכה כל שבת, הם חוזרים לבית כנסת, הוא מחכה עם סיגריה. מדליק אותה בדיוק, הוא יודע, בעשר נגמרת התפילה, מדליק את הסיגריה, בכוונה להרגיז. אז הרב לא רצה להתעמת איתו, היה הולך כל הזמן ממקום אחר, כדי לא להיפגש, שביל אחר, לא להיפגש איתו. יום אחד בפסח, יום פסח, הרב עובר שם בשביל, וזה הבחור הזה, הוא קורא לו, אונגר, אונגר, בוא. לא הרב אונגר. אונגר, חבר שלו מבית ספר. אונגר, בוא. אמר לו, מה אתה רוצה? מה אתה צריך? הוא היה עם הבן שלו, מה אתה רוצה?
אמר לו, בוא, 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 בוא כנס רגע, אני רוצה אותך משהו בחנות. עכשיו, חג, יום טוב, חנות פתוחה. הוא נכנס לחנות, הוא מוציא מהקופה פיתה ומצה. אומר לו, הרב, אתה רואה, הנה, יש לי פה חמץ ומצה. ונתן ביס משניהם ביחד. הוא אמר, באותו רגע הוא קיבל שבץ ומת. אומר, הרב היה באלם, הוא לא דיבר איתו בכלל. במקום קיבל שבץ, אז חלק מהשיר, הוא אומר, תראה מה זה, מה הרב עשה. הרב הקפיד עליו, הרב לא בסדר, היה צריך לדבר איתו. חלק אמרו, תראה איזה קידוש השם היה. אומר, בהלוויה שלו, הרב רצה לבוא. אמרו לו, הרב, מה אתה בא? אמר להם, בגלל שבפטירה שלו היה קידוש השם, אני בא. היה קידוש השם, כולם ראו בעיניים. אתה מתעסק? תראה מה קרה במקום. לא למחרת או יומיים. באותו רגע שהוא אכל את החמץ ומצא, קיבל שבץ ונפטר. היה הרב רבי יהודה אסד. רבי יהודה אסד, היו לו כמה בנות. הוא היה עני מרוד. היו לו כמה בנות שהוא לא חיתן אותן. לא יצא חתן, לא היה לו כסף. אז הוא נפטר. אתם זוכרים, סיפרנו עליו שהוא היה מצורע. היה לו צרעת ואיזו אישה אחת היא הבריאה אותו. אז הוא נפטר והיה לו בנות שלא לא חיתן אותן. הגבאים שם אמרו אותו, מה נעשה, תדאוג לבנות. התכוונו לטובה. הוא היה לו הנהגה בכל החיים שלו, הוא לא נתן לאף אחד לצלם אותו. הוא לא הסכים, הוא היה יפה תואר, הוא לא הסכים שיצלמו אותו. אז הגבאים עלה להם רעיון, היו חמישה גבאים גם שם. אמרו, תשמע, יש לנו רעיון, בוא נלביש אותו, אחרי הפטירה של לפני הקבורה, נלביש אותו בגדים של הרב, נושיב אותו, נשים ספר, נצלם אותו, נמכור את התמונות, וחתן את הבנות שלו, כוונה טובה לשם שמיים. הם עשו ככה, הוא אומר שיש תמונה אחת של הרב, רבי יהודה אסד, תמונה אחת, שהוא יושב מחזיק ספר, זה אחרי הפטירה שלו. יש תמונה אחת, אני ראיתי פעם תמונה שלו, רק לא ידעתי שזה אחרי שהוא נפטר. חיפשתי אותה אחר כך. כן. איזה חיוך. בקיצור, צילמו אותו, מכרו את התמונות, באמת עזרו לחתן את הבנות שלו. אומר, כל החמישה גבאים האלה, אחרי כמה ימים נפטרו. אומר, אתה מתכוון לשם שמיים, לא לשם שמיים. הלו, הרב לא רוצה. הרב לא רוצה כל החיים שלו של זה. עוד עכשיו אחרי הקבורה, אתה מלביש אותו, מצלם אותו אחרי שהוא נפטר. מה זה בזמן לא נפטר? מה אתה עושה? אומר, אפילו כשהכוונה שלך לשם שמיים, אבל לא תמיד הכוונה היא... כן, לפעמים הכוונה טובה, אבל לפעמים הכוונה בתפילה. אין מה לעשות, זה לא המקום. אתה מבזה תלמיד חכם, במקום לאין שהוא. היה רבי ברוך בר. רבי ברוך בר, כשהוא נפטר, אז קברו אותו, ואז הגרמנים בדיוק באו, נהיה בלגן שם, לא הספיקו לעשות מצבה. אפילו הילדים שלו, התלמידים שלו שקברו אותו, לא ידעו איפה הוא קברו. ידעו איפה זה בתלמין, לא ידעו. מצבה בלי שם, איך תדע? מיום אחד בלוס אנג'לס, בנות שיחקו קלפים. אז אחת אומרת על הסתכל על התמונה שלו, אומרת, תראה הרב הזה, איזה פרצוף יש לו. היא לעגה לרב. אומרת, באותו היום התעוותו לה הפנים. טוב, ההורים שלה לקחו אותה לרופאים, לוקחים אותה רופא פלוני, רופא אלמוני, כסף לא חסר להם. נסים, כל מיני, אומרת, שמע, לא יודע מה קרה. לא מבינים מה זה. ילדה, מה זה, לא עכשיו משהו שצריך להיות. האבא שלה התחיל לשאול, לחקור וזה, אמר, איך קרה לך, מה? סיפרה לו, סירקנו קלפים, אמרתי, ככה היה את המתמונה של הרב. אמר, אם זה ככה, סרט לקבר שלו, בקש מחילה. איפה הוא קבור? אמרו להם איפה הוא קבור, באיזה מדינה, טוב. אבל מה הבעיה? לא יודעים איפה הקבר שלו. אין שם. עכשיו הוא, הבת שלו רוצה לדאוג לו, לקח כסף, הרבה כסף, הוא נסע לשם, לקח את האלה שמתעסקים הקבורה, מזהים קברים וכל זה, שילם המון כסף. הגיעו לכל מיני אנשים שהיו בקבורה שלו וכל מיני, עד שהצליחו להגיע לקבר שלו. הצליחו להגיע לקבר שלו, סידרו לו את הקבר, הילדה באה ביקשה מחילה ליד הקבר, אומר, באותו היום חזרו לפנים כמו שהם. אומר, כמה אדם צריך להיזהר בגבות תלמידי חכמים? פעמים דבר שהוא שטות, הרב בכלל קבור באירופה, אי בארצות הברית. עשתה את זה צחוק. פה אולי הקדוש ברוך הוא גלגל גם שימצאו את הקבר שלו. אבל תראה כמה אדם קצר להיזהר בגבות תלמידי חכמים. אומר רש"י, למה נסמכה פרשת המנורה לפרשת הנשיאים? אז אומר שאהרון חלשה דעתו. למה? שלא היה בחנוכה, לא היה איתם בחנוכה. לא הוא ולא שבטו. אז הוא אמר לו, שלך גדולה משלהם. שאתה מדליק ומתיב. אז הוא אומר, למה צריך שלך גדולה משלהם?
שיהיה אותו דבר, למה גדולה משלהם? אז אומר, מביא הרב, הרב גואל אל קריף, הוא אומר, מה הרעיון? למה הוא צריך לקבל שכר יותר מהם? הוא אומר, בא אחד לרבי לוי יצחק ברדיצ'וב. הוא אמר לו, הרב, אני לא יוצלח. מה שאני עושה לא הולך לי. אני אומר, אני היום יתחיל להתפלל בכוונה, נכנסים לי מחשבות זרות. הוא אומר, אני רוצה לראות ירא שמיים, נופל בעבירות. הוא אומר, אני רוצה לתקן את המידות, על הבוקר מתעצבן. מה שאני רוצה לא הולך לי. אז אמר לו רבי לוי יצחק ברדיצ'וב, מי אמר לך שהקדוש ברוך רוצה את ההצלחות שלך? אבל לפעמים הקדוש ברוך רוצה מאדם את השברון לב שהוא לא מצליח. אולי זה השם רוצה ממך. אתה כל הזמן בצער שאתה לא מצליח. אולי השם רוצה את זה שאתה מצטער. יש אחד מה? לא אכפת לו בכלל. עשה עבירה, כועס, לא מעניין אותו. אבל אתה השם רוצה לראות את השברון שלך. אתה חושב שזה, אתה לא יוצלח. הפוך, זה השם רוצה ממך דווקא. אומר שהרמח"ל, הרמח"ל היה קודש קודשים. הרמח"ל, הוא בגיל 20, היה ראש ישיבת המקובלים בפדובה. אומר, עד שהיה הרבנים שיצאו נגדו. אומר, אתה ממציא דרך חדשה, ממציא זה. ואז הרב שלו יצא כאילו לעזרתו, אמר לו, תשמע, אתה עכשיו לא מלמד, לא מלמד קבלה עכשיו, תעשה הפסקה. אז מה הוא עשה? חיבר את המסילת ישרים. הגאון מוילנה אומר שעד פרק י"ט במסילת ישרים, אין מילה אחת שהיא מיותרת. אומר, אם היה חי בימי הרמח"ל, הייתי הולך עד פדובה ברגל לדבר איתו. הרמח"ל היה קודש קודשים. אומר, מה אתה רואה? בסוף איזה ספר הכי התפרסם? דווקא מסילת ישרים. בזמן שהוא כביכול היה הכי מתוסכל. מה, עכשיו הוא רוצה למסור קישורים בקבלה, רוצה ללמד, רוצה הכל. ולא הולך. אי אפשר. אז הוא אומר, הקדוש ברוך הוא, זה לא מה שאנחנו חושבים. אנחנו חושבים, טוב, אם אני לא מצליח מה שאני רוצה, זה לא טוב. אמר, מי אמר לך? יכול שהשם רוצה ממך דווקא את זה. באה אישה אחת לרב אלישיב. בעלה היה איש ציבור, והכניסו אותו לכלא. גזרו עליו שיכנס לכלא לכמה שנים. אז היא באה, הם באו לרב אלישיב, הוא ואשתו. אמרה לו, הרב, זה מה שמגיע לבעלי. בעלי איש ציבור, כמה הוא מוסר, עושה בשביל הציבור, כמה הוא מוסר מעצמו, וזה מה שמגיע לו, עכשיו הוא מקבל כלא. אני לא אראה אותו עכשיו שנתיים, וזה מה שמגיע, זה השכר. אז הוא אמר לרב אלישיב, את צריכה להודות לקדוש ברוך הוא. היא אמרה, להודות על מה? על זה ששנתיים הוא יהיה בכלא עכשיו, ואני עכשיו צריכה לא בקושי יראה אותו, ואני צריכה לפרנס את עצמי עכשיו לבד, והביזיון עכשיו, שאנשים יודעים שבא לי בכלא, זה אני צריכה להודות, על מה אני צריכה להודות לשם? אמר לרב אלישיב, תראי, הקדוש ברוך הוא, יש לו שני דרכים להכניס את האדם למאסר. יש דרך אחת, הוא לוקח איזה חיידק קטן, חיידק נכנס לגוף שלו, והוא שנתיים כמו צמח, לא מגיב, לא מתפקד, מאושפז בבית חולים, אתם לא יודעים אם הוא יחיה או ימות, את אין לה חיים, הוא אין לו חיים, את כל יום בתי חולים, והוא לא יכול להתפלל, והוא לא יכול ללמוד תורה, הוא לא יכול לקיים מצוות, לא יכול ללמוד תפילין, כלום. זה שיטה אחת. יש דרך אחרת, שהוא לא מכניס לו וירוס, הוא לוקח אותו, מכניס לו בבית סוהר. אז הוא עכשיו בבית האסורים, הוא יהיה שם שנתיים, אבל ברוך השם, הוא גם מתפלל, גם מניח תפילין. את יודעת שעוד שנתיים הוא משתחרר? את חי את החיים. ברוך השם, הכל בסדר. נכון, יש בושות קצת, יש, הוא יהיה בכלא שנתיים, אבל לפחות את יודעת שבסדר, זה עוד מעט תיגמר. מה את מעדיפה? אז אמר לה, כמה את צריכה להודות לקדוש ברוך הוא? כמה אדם צריך להודות לקדוש ברוך הוא? הוא שם, ברוך השם, לא חיידק ולא שום דבר. מה עשה לו? נשא אותו בכלא, נכון, זה כואב, זה מצער, אבל צריכה להודות להשם שזה הדרך היותר נוחה מהשתיים. אומר עם ישראל שהגיע המן, אומר התלוננו, ואתה נפשנו יבשה, אין כל בלתי אל המן עינינו, ונפשנו יבשה אין כל. אז אומר, מה זה אין כל? הרי המן, טעמתם מה שאתם רוצים, מה זה אין כל? מה אתם מתלוננים על המן? אז אומר החידה, הם לא יכלו לטעום דברים מזיקים במן. אז אמרו, אנחנו יותר מזה, רוצה עכשיו ויסקי. מה שמזיק לא יכולים לטעום. אז האם זה ככה? אנחנו לא רוצים שום דבר. כשהגיע לסבא מרדושיץ, הגיע אליו איזה יהודי אחד. הוא התחיל לבכות לו, אמר לו, הרב, אני לא עובד את השם מספיק, אני על הפנים, אני זה. אמר לו, למה אתה אומר ככה? אמר לו, תכיר טובה על המצב שלך. אתה ברוך השם קם, מתפלל במניין. תשמח בזה. אתה מניח תפילין, אתה לומד תורה קצת, אתה מקיים מצוות. למה אתה מסתכל תמיד על השלילי? אני רוצה יותר, רוצה ללמוד 4 שעות. למה? אתה לומד שעה ביום, אתה יודע לקדוש ברוך הוא, בוא שאתה לומד שעה, קמת, התפללת עם עניין,
הנחת תפילין, אתה מקיים מצוות. אומר, למה האדם תמיד מסתכל על הלא טוב, על מה שחסר? מסתכל על החיובי, לא על השלילי. הייתה איזה משפחה אחת, הנכדה באה לסבתא, אז היא אמרה, אני חייבת לספר לך משהו. אמרה לה, לפני הרבה שנים, אומר, את ואחותך הקטנה הייתם אצלי בבית, ואחותה הייתה בגיל 6, ואומר, ילדות קטנות התחילו לשחק עם נקות הבית של הסבתא. הביאו להם כזה, כמו מטאטא קטן כזה, סמרטוט, והיא מנקה, כאילו מנקת הבית. שאומר, בספרייה הייתה איזה שקית שחורה, אז הילדה הקטנה בגיל 6, זה הפריע לה לה, זה לקחת השקית, זרקה אותה מהחלון. הכי קרוב זה היה החלון, זרקה אותה מהחלון. רק היא לא ידעה שבשקית היה 4,000 שקל של הסבא. הוא רצה לשלם איזה חוב למישהו. טוב, הסבא מגיע מהעבודה, אומר, טוב, אני אלך לשלם את החוב, חפש את השקית. איפה השקית? אומר לאשתו, איפה השקית שהייתה? אומרת, לא יודע, לא נגעתי. היא שואלת את הילדות, נגעתי? מישהו נגע בשקית? אז הילדה אמרה קטנה, כן. אני נקיתי את המזנון, והייתה שקית, זה הפריע לי, זרקתי אותה מהחלון. הסבתא ישר ירדה במדרגות בריצה, למטה לחפש את השקית, אין שקית. עברו כמה שעות, אין שקית, 4,000 שקל. טוב, אמרה, טוב, נרשום פתק, אנחנו פה שכנים טובים, כולם, נכון? לא כולם פה דתיים, אבל שכנים טובים, גרים בשכנות, אדם לא ייקח משהו של מישהו אחר. נופל לך עכשיו משהו מהחלון, מישהו ייקח. שם הפתק, עבדה שקית עם סכום כסף, המוצא משפחת מנדלוביץ'. טוב, מחכה, אף אחד לא בא. אני מספר את הנכדה שלה, היינו בצער, לא אגיד לך שלא, עד שסבא אסף את הכסף להחזיר את החוב. עכשיו, מה עושים? אומר, עברו 20 שנה. אני אומרת לה לפני כמה זמן, הולכת ברחוב, יוצאת מהבית ככה, יוצאת מהזה לכיוון הרחוב, איזה מישהו קורא לי מאחור, פרידה? פרידה מסתובבת, מי זה? איזה בחור אחד. מה אתה רוצה? אומר לה, אני רוצה לדבר איתך. אומרת לו, מה אתה צריך? מי אתה בכלל? אומר לה, אני הבן של השכנה, רבקה. אומרת לו, וואי, איך גדלת? מה זה? מה אתה צריך? אומרת, תשמעי, אני הרבה זמן כבר רוצה לבוא לפנות אלייך, אבל אני מתבייש. מה, זוכרת שלפני 20 שנה נפל לכם שקית עם כסף? אמרת לו, כן, זוכרת, 4,000 שקל. אמר לה, אז אני לקחתי. הייתי משחק למטה, ראיתי פתאום שקית, מן נפל משמיים, מסתכל בפנים, רואה 4,000 שקל, רציתי להחזיר בהתחלה, אבל היצרה התגבר עליי, לקחתי את הכסף. אמר, עכשיו, אני תקופה לא מזמן חזרתי בתשובה, ואני יודע שמה עשיתי זה גזל, גזלתי, גנבתי. הרבה זמן רציתי להחזיר, אבל התביישתי. אמר, עכשיו ראיתי אותך יוצאת, אני אביא לך את הכסף, הלך אביא את הכסף, אמר, הנה, יש פה 4,000 שקל, עוד 1,000 שקל זה פיצוי על מה שלקחתי. אמר, קודם כל, 1,000 שקל תיקח, אני לא רוצה פיצוי, מה שלקחת תחזיר, ואמר, תראה, אני אגיד לך את האמת, אם לא הייתי לחוצה לכסף, גם זה לא הייתי לוקחת לך, הייתי מוכלת לך לגמרי. רק בעלה נפטר, והיא צריכה לשלם בדיוק חשמל, צריכה לשלם מים, אתה אמר, נפלת לי משמיים. 4,000 שקל אלה זה בדיוק בזמן. אז לקחה את הכסף, וסדר, נגמר הסיפור, מחלה לו, נגמר. היא אומרת, הסיפור לא נגמר. אני יוצאת לשידוחים, הסבתא נפטרה עליה שלום לפני שנתיים, יוצאת לשידוחים, אז אחד מהשכונה, מדברים, איך קוראים לסבתא שלך וזה שנפטרה, אמרת, קוראים לפרידה בתקווה. טוב, פרידה בתקווה, אמרת, שמע, השם הזה מוכר לי. מוכר, איך, מה לך בסבתא שלי? אמר, לא, יש אחד בבית כנסת אצלנו, והיא רצה, היא שאלה אותו, את הסבתא, מי זה הבחור הזה? אמר, אני לא אגיד לך, זה לשון הרע, אני לא אספר לך מי זה. אז הוא אומר לה שזה בחור אחד בבית כנסת, הוא כל שבת עושה השכבה, והוא אומר, קדיש, אלו נשמת פרידה הזאת. אמרת לו, מוזר, תברר את זה, כי זה השם של הסבתא שלי. זה שם נדיר, זה כמה יש כאלה. גם פרידה, גם תקווה, זה לא הולך ביחד. בקיצור, הוא שואל את הבחור, אמר לו, כן, זה מישהו שאני פעם מצאתי סכום של כסף, והכל מספר את הסיפור. אז אומר, בסוף התברר לי גם מי זה הבחור הזה, דרך אותו הזה. אבל אמר, תראה מה זה, בהתחלה שתקעו את הכסף, אז זה נראה לך לא טוב. גנבו את הכסף, אבל מתי הגיע הכסף? נכון, הגיע אחרי 20 שנה ש-4,000 שקל זה לא אותו ערך. אבל זה הגיע בדיוק ברגע שהייתה מאוד מאוד צריכה את הכסף. ולא רק זה, לא רק זה, גם היא קיבלה ממנו טובה רוחנית. אה? חתן זה לא הוא, חתן זה לא, זה אותו בית כנסת. זה לא אותו, זה לא החתן. רק אומר, קיבלה ממנו גם טובה רוחנית. מה הטובה הרוחנית? הטובה הרוחנית שאותו אדם היה אומר קדיש, כל פעם היה אומר קדיש, אילו נשמעת אותה זקנה. אז אומר, תראה, בהתחלה מה היא חשבה? הנה, גנבו את הכסף, 4,000 שקל, הלכו לאיבוד. בסוף מה התברר?
התברר שמהדבר הזה, כשהייתה צריכה את הכסף אחרי זמן, גם הכסף הזה הגיע, עזר לה מאוד באותו זמן, וגם היה לה מזה טובה רוחנית. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, לפיכך הבא לתורה ומצוות, שנאמר אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויעדיף.